ערב טוב עם ישראל היקר, אולפן הפתוח מירושלים בירתנו הנצחית, תוכנית של סוף השבוע, סוף שבוע שבו חשבנו, מי שרצה, לא רצה, חשבנו שתקום ממשלה חדשה, עדיין לא, עדיין ממשיכים לדבר, כל מיני תפקידים חדשים ומוזרים, כל מיני, עוד מעט תהיה שר לכדורגל, שר לכדורסל, כל מה שאתם רוצים. שר למחשוב, שר לאנדרואיד, שר לאייפון, יש עוד מלא תיקים, אדוני ראש הממשלה, אפשר לתת לך הרבה, הרבה רעיונות, ובכלל אפשר 120 חברי, תן לכולם, קואליציה אחת שלמה, במילא אנחנו נקבל מה שלא ביקשנו, אז מה זה משנה, עוד קצת אפשר לתת, סגרו את הסיפור הזה. האולפן הפתוח, סליחה שפתחתי באיזה מונולוג לא מתוכנן, אבל זה מה יש. עוד מעט אנחנו נדבר גם על הנושאים האלה, וכמובן על עניינים נוספים, ודברים מעניינים שיהיו איתנו גם בהמשך, גם בנושא טרור האבנים, עוד מעט תשמעו את הדברים האלה. חברת הכנסת מאי גולן איתנו ערב. ערב טוב, סוף שבוע נעים, לקראת שבת קודש. אני שמחה להיות פה, התגעגעתי לאולפן, אני חייבת לספר לך, אם אני אראה לך אחר כך את כמות הודעות ששואלים אותי, מתי את באה לערוץ 20? לא שואלים אותי מתי תבואי ל-12, 13, 1, מתי את באה לערוץ 20? מתי את באה לערוץ 20? זה לא משכנע אותי להזמין לפעם הבאה, את יודעת, אבל בסדר. אפשר לשחד אותך? לא, אי אפשר, זה לא עושה עליי רושם הדברים האלה. יש כאלה שאולי שואלים מתי אני לא באה לערוץ 20, אני יודע, גם זה יכול להיות. הודעה שחר, אהלן. אהלן, ערב טוב. ערב טוב, היית אצלנו כשהיינו בתל אביב. כשהיינו בתל אביב. נכון, גם אני רוצה לפתוח בדברי... אבל בירושלים זה יותר מעניין, זה לא ה... זה ירושלים, זה תמיד הכי מעניין. כן. וגם אני אפתח בדברי ברכה לראש הממשלה נתניהו. חסך לנו בחירות רביעיות, חסך לנו מיליארדי שקלים, ניצח את הקורונה, עבד עם בר סימנטוב כשלא היה לנו שר בריאות. שפו, אמן פוליטי מדוקם. עוד מתי אני אחרי תווכח איתך, בסדר. לא, בענייני קורונה אין ויכוח, בענייני בחירות או לא בחירות, את האמת, זה לא ראש הממשלה קובע. זה היה ליברמן קודם ש... מאי? כן, בועז. על הפרצוף את לא נראית מהמורמרים של הליכוד. יש לי מעט ממורמרים. באמת, יש יותר אגב, אמיתי לגמרי, יותר ממה שמפורסם. אנחנו מדברים איתם גם. אבל יש כאלה ששומרים על כבוד הליכוד ולא מנהלים שיח בטוויטר, אבל בסדר. אז בואי, קרי, קודם כל בואו נעשה סדר. לגביי, אתה יודע, גם אני מתראיינת במהלך היום, ואומרים לי, קודם כל אני גאה להיות חברת כנסת מטעם הליכוד, מטעם ראש הממשלה בנימין נתניהו, מטעם הציבור ששלח אותי, ציבור הבוחרים שלי, מחכה להיות חברת כנסת פעילה, שתגיש חוקים, שתעשה את המאבקים החברתיים שלה, שתעשה את מה שלשמו היא נבחרה. נכון, אני לא אמתיק את הסוכריה. זו לא ממשלת החלומות, בועז. לא ממשלת החלומות, לא שלך, לא שלי, לא של המחנה הלאומי, ובטח לא של גוש הימין. אבל במשבר כזה שאנחנו נמצאים בו, במשבר עולמי עם נגיף הקורונה, בסיטואציה שאליה נקלענו, כשהיו לנו בעצם שתי אופציות. אופציה ראשונה, או שאנחנו יושבים בממשלת מיעוט, עם מי שמקדש מחבלים כמו טיבי, ועם מהללת רוצחי הילדים יזבק, או שהיינו יוצאים לבחירות רביעיות עם יותר ממיליארד שקלים הוצאות, בתקופה שבה אנחנו פשוט לא יכולים להרשות את זה לעצמנו. ולכן אני אומרת, מהלימון הזה היה צריך לעשות לימונדה, וזה מה שראש הממשלה עשה. עכשיו, אנחנו מדברים על מרמור, על תסכול, תראה, יש בעיה אחת בליכוד, ואני אגיד לך מה הבעיה, אנשים פה יופתעו. הבעיה היחידה בליכוד זה שיש לנו יותר מדי אנשים מוכשרים. באמת, מוכשרים, טובים, ערכיים, רציניים, עם ותק, חברתיים, באמת סופר סופר טובים ומתאימים. ומה לעשות? שנקלענו לסיטואציה שבה אנחנו חייבים להרכיב ממשלת אחדות, כי העם לא בחר מספיק. אז זה לא ממשלת אחדות, איזה ממשלת אחדות? העם בועז לא נתן מספיק קולות לגוש הימין, זה עובדתי. אין לנו איך לברוח מזה. ולכן, נכון, זו סיטואציה לא קלה, לא פשוטה בכלל. אתה חושב שאני מרוצה, אתה יודע כמה דברים הייתי רוצה להעביר מהאידיאולוגיה שלי שאתה מכיר היטב, שאני לא יכולה להעביר, שיהיו לי קשיים להעביר, שאני צריך להילחם עליהם, ושלאף אחד לא תהיה טעות. אני אלחם עליהם בכל הכוח, לא ממשנה איזו ממשלה תקום פה, אבל שנייה. אני רוצה להבהיר שבסיטואציה ובקונסטלציה הנוכחית של ראש הממשלה, אני באמת שמה את מבטחי בו שהוא יעשה את הטוב ביותר לאנשים שיש בליכוד. הוא יודע למי יש ותק, מי ראוי ומי לא, ואני מקווה באמת שבסופו של יום הליכוד יצא מזה יותר מחוזק, כי יש לנו באמת תקופה לא פשוטה. טוב, לאו אומר עדיף בחירות ועוד תגובות בעניין הזה, גם יפה אומרת עדיף בחירות, ועוד ועוד ועוד, יפה כותבת מאוד מקווה שלא תושבע הממשלה. גם פרסמתי אצלי בטוויטר היום איזה סקר, ראינו אותו קודם, נכון? 700 ומשהו שהצביעו שם בינתיים. עוד מעט אני אסתכל, 70 ומשהו אחוזים. לא מרוצים. מאוכזבים.
מוכזבים מהממשלה הזאת. תראה, מאי ציינה קודם שראש הממשלה שמה לימון לימונדה. הלימונדה קצת יצאה חמוצה. לא סתם גם נדחה השבעה ליום ראשון. אין מה לעשות. כרגע יש אנשים לא מרוצים בליכוד, ובצדק אפשר לציין. דיכטר, שהוא איש עתיר זכויות, ראש השבק לשעבר, נותר כרגע בחוץ. ציין גם שהוא קיבל הצעה די מעליבה למעמדו. ואני מאמינה שהמשבר הזה ייפטר כי מגיע לו. אותו דבר, הנגבי, שהוא כמו אמיר פרץ, אני חושבת שהוא אחד חברי הכנסת הוותיקים שיש לנו, ואני מאמינה שגם לא ימצא איזשהו תפקיד שבאמת יתאים לכישוריו, כי יש לו את היכולת, אני מכירה את חברי הכנסת האלה, ואני מקווה שהלימונדה בסוף תהיה לימונדה טעימה ומתוקה לכולם. כן, השאלה אם לימונדה, האמת זו ממשלת לימונדה, חמוצה מאוד. מאוד מאוד חמוצה, זה לימון כזה... אני בשבוע האחרון נוסעת יום-יום לכנסת. הכנסת כל יום, כל יום, עם מפגינים אחרים מבחוץ. העצמאים ובעלי העסקים הקטנים והסחירים ואנשים שלא יודעים איך למצוא... במילה אחרת שמאל, מי שמפעיל אותם. בואו נשים את הדברים על השולחן. זה אתה אמרת. גם לנו כואב על עסקים. למה אני אמרתי? יש עובדות. לא, בסדר, זה אתה אמרת. שמאל מפעיל אותם, שמאל שם כסף לעשות את ה... דברים האלה. אני פגשתי אנשים שהם באמת, אתה יודע... דרך אגב, יש שם גם ימניים, אבל הם לא מבינים שהשמאל מפעיל. נכון. זו הכוונה שלי. גם יכול להיות, אבל זה לא העניין. העניין הוא שבסוף, כשאתה ראש ממשלה, ואתה יודע, אף אחד מאיתנו לא היה שם, אתה מסתכל על כל המכלול. וכשאתה מסתכל על כל המכלול, לפעמים אתה צריך לקבל החלטות קשות, הן לא קלות בכלל, הן לא גם משהו שאתה היית רוצה לבחור בהן, אבל יש לך סדר עדיפויות, ואתה צריך לבחור מה יותר נכון לעם ישראל, וכרגע לעם ישראל, אני אומרת לך, לצאת לבחירות רביעיות, שוב, עם כל הקושי שבדבר, עם הממשלה השונה שאני אישית מאוד מאוד הייתי רוצה, וכולם יודעים את זה. זו פשוט אופציה שהיא קשה, גם כלכלית, גם חברתית, גם פוליטית. אתה יודע, בא הציבור ואמר, החלטנו חצי חצי, אז עושה ראש הממשלה את מה שהציבור ביקש ממנו. טוב, לאו כותב, בכל מקרה מנדלבליט זה שקובע, עדיף בחירות, ממשלה פריטטית, פתטית, לימונדה חמוצה, ודליה אלגריסי כותבת לימונדה מקולקלת, וכל אחד, תפסו את הלימונדה הזאת ועשו ממנה, באמת הוציאו מהלימון יותר. אבל אני רוצה רגע משהו שהוא חשוב באמת ולציין אותו. לפני זמן קצר דובר צהל מעדכן שבשעות הערב התגלו סימני חפירה על חלקת הקבר של סמל ראשון עמית בניגל, זכרו לברכה, בבית העלמין הצבאי בבאר יעקב. המשפחה הותקנה באופן מיידי. אביו הגיע לבית העלמין מלווה בגורמי הצבא. נציגי הרבנות הצבאית הגיעו למקום ווידאו כי כבוד המת לא חולל. יש חקירה סביב העניין הזה. הלילה תתבצע עטימה של הקבר, ועד לסיום התהליך תועמד שמירה של חיילי חטיבת גולני באזור בית העלמין. זה. עכשיו, אני לא אעשה ספקולציות, כי זה לוחם שנהרג. לכל אחד בראש מאיתנו יש בדיוק ספקולציות בעניין הזה. נכון. ואני לא רוצה לפתח את זה, לדבר על חלל שרק עכשיו הלך לעולמו, עוד גיבור ישראל, ואבא שבמקום שבעה צריך ללכת שוב, נורא. לבית, זה מטורף לחלוטין. אנחנו לא מצליחים לשמור על חיילי צהל. אנחנו לא מצליחים לשמור על חיילי צהל, ואנחנו לא מצליחים לשמור אפילו שחיילי צהל הולכים לעולמם. מה קורה לנו? אני חושבת שאנחנו לא מבינים עד כמה האויב שאנחנו מתמודדים איתו הוא אכזר ושפל. גופה עוד לא התקררה, עוד לא יבשו הדמעות, וכבר הולכים לעשות מעשה כזה נורא. צריך לתת, לבוא בחשבון עם האנשים האלה, בזריזות, שלא יעבור יום אחד בלי שהם יתפסו. בוס, תראה, אני רוצה להגיד משהו. תראה, אין ספק, זה אחד מה... כל חייל, כל פרח, כל בחור, חייל, חיילת, מטובי בנינו ובנותינו שהולכים, זה עולם ומלואו, זה כואב, זה קורע, זה פוצע. אני יכולה להגיד לך שהיה לי מאוד מאוד קשה לייבש את הדמעות שלי אל מול האב והאימא. זה באמת נושא... מולו, אבל אני רוצה להגיד משהו אחר. תראה, מה שיוצא מכל הסיפור הזה, ואני באמת שמתי לב לנושא, ואני רוצה לפעול בו גם לכשן תושבע הממשלה בעזרת השם. יש בעיה עם נועלי הפתיחה באש, ואנחנו צריכים לדבר על זה. עד היום מתייחסים לאבנים וגם לבקטבים, צריך להתייחס לזה מאוד בזהירות, כאיזשהו... אתה יודע, משחק, איזשהו טרור אדום. לא, כמשהו רגיל בציוק. לא, משהו בקטנה, לא באמת משהו שהורג. ראינו את זה עם אדל ביטון, זיכרונה לברכה, וכנראה שיש פה מי שלא מפנים שאבן יכולה להרוג אבן רוצחת. אז אם זו אבן שנופלת עליך מהשמיים, או אם זה אבן שהמחבל
מחבלים זורקים עליך לפנים. זה שעד היום אין לנו הרבה יותר הרוגים, זה נס. ולכן יש באמת בעיה עם נוהלי פתיחה באש, שאנחנו רואים שחיילים מקבלים הנחיות לא לראות כאשר מושלחים עליהם בקבוקי תבערה ואבנים. וזה משהו שצריך להשתנות. אני יכולה להגיד לך שאני רוצה לבדוק את הנושא לעומק, ולבדוק למה בעצם קושרים לחיילי צהל את הידיים מאחורי הגב. זה משהו שלא יכול להימשך. אם חייל מסתכל למעלה ונופלת עליו אבן, אוקיי? אין שום שוני באם האבן הזאת הייתה נזרקת לו לפנים. החייל הזה לא צריך לברוח, הוא לא צריך לחשוב 10 פעמים אם לראות. אנחנו רואים את אפקט הזריה כבר כמה וכמה שנים. אנחנו ישבנו פה, לא פה, אבל באולפן הקודם של ערוץ 20, אני ואתה, בכל פרשת אל אור, ואני חושבת שמאז, מאז, חיילים מפחדים לפתוח באש כשהם, כשהמוות עומד להם מול העיניים. לא, זה שתי פרשות משהו, שונות. אלאור עזריה ירה במחבל ש... אני רק נלסם. שמת. זה בוודאי... זה דיון. זה בוודאי שני פרשות שונות. לא, שלא יבינו משהו משתמע אחר ממה שאת אומרת. בוודאי שהוא לשתי פרשות שונות, אבל האפקט של פרשת עזריה מתמשך והולך לעוד ועוד מקרים. כשחייל... אגב, אני ממש לא מסכים עם זה. אני, אוקיי. שאני מכיר היטב שחייל... את החיילים, אפקט עזריה זה אפקט מסוג מסוים. עוד הרבה. לא על החיילים. רגע, אמרת לו לפרס, תני לי לדבר. אבל זה לא על החיילים? שנייה. אני רוצה רגע להגיד משהו חשוב, כי חשוב שלאנשים... זה על הדרגים הגבוהים שנותנים את ההנחיות לחיילים. לא. חשוב שירד הסימון. בתקופת פרשת אלאור עזריה, מח"ט בנימין חיסל מחבל צעיר, קטין, שזרק בלוק על הג'יפ שלו. ומה עשו לו? חקירה, וזהו, והכל בסדר. מה קרה עם עזריה? לא, את אומרת המפקדים. רגע, יש מפקדים ויש מפקדים. הרבה לפני אלאור עזריה, שנתיים לפני הפרשה של אלאור עזריה, פרסמנו בחדשות 04-04 לראשונה את הסרטון המטורף הזה של לוחמים בורחים מזורקי אבנים, עוד אחד נופל בדרך עם הנשק, זה נראה הסרטון המטורלר ביותר שראיתי אי פעם, ועוד אז פרסמנו, עוד הרבה לפני שאלאור עזריה, שנייה, עוד הרבה לפני שאלאור עזריה התגייס, הראינו איך זורקים בקבוקי תבערה על ג'יפים, איך מטפסים. המחבלים הרוצחים האלה על ג'יפים תוקעים דגלי אשף על הג'יפ, והחיילים יושבים בפנים ולא עושים כלום. הרבה לפני אלאור עזריה. אלאור עזריה, הסיפור הזה השלים את התמונה. נכון. לראות איזה חבורת פחדנים יש בצהל. היו נהלים בעייתיים. שפחדים מהעניין המשפטי, כן? חד משמעית מסכימה איתך שהיו נהלים בעייתיים הרבה לפני עזריה, אבל אתה לא יכול להגיד לי, ואף אחד פה לא יכול להכחיש, שפרשת אלאור עזריה השפיעה עוד יותר גם על הדרגים הבכירים בצבא. אנחנו ראינו שר ביטחון שהלך הביתה בגלל זה, אנחנו ראינו מדיניות בחוץ, אנחנו ראינו תקשורת שתקפה אותו, אנחנו ראינו שמאז יש חיילים שניצבים מול כל מיני סיטואציות והם מפחדים להתנהל. נכון שזה היה גם לפני, אני לא אומרת שלא, אבל הפרשה הזאת עוד יותר באה והחירה את כל האווירה. כל מה שאני אומרת זה שבנושא של אבנים ובקטבים, נוהלי הפתיחה באש הם בעייתיים וצריך לבדוק את זה. טוב, צריך לבדוק את זה. רגע לפני ההפסקה, אנחנו בהמשך נראה גם סרטונים עם דעות ושאלות שלכם, של אחרים. נעלה את זה מהבית ונדון בנושאים האלה. זה משהו חדש שאני רוצה לייצר כאן בתוכנית האולפן הפתוח. אחר כך נסביר לכם גם איך עושים את זה, אתם תראו. פשוט לתת לכם יותר ויותר במה, כי כל התוכנית הזאת היא בסופו של דבר בשבילכם ועבורכם. בהמשך נהיה כאן עם נושא מעניין שקשור לטרור האבנים שאנחנו נלחמים בו כבר תקופה ארוכה ב-04-04 וגם כאן באולפן הפתוח, הטרור המושתק המטורף הזה שגובה חיי אדם. בכל פעם אנחנו חוטפים מנה חדשה ואז אנחנו אומרים עד לפעם הבאה. הגיע הזמן שלא תהיה פעם הבאה, אלא שמי שחושב לפגוע בחיילים יורידו אותו לפני זה. זה מה שצריך לעשות, ובעם ישראל בכלל. אז אנחנו נצא להפסקה קלה, אחרי זה נמשיך עם השאלות שלכם מהבית. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, יש לו מעט תגובות בוואטסאפ, ברשת החברתית, על הנושא הזה של חילול הקבר של הלוחם. אנחנו צריכים פה לעשות ריסטארט לכל מה שקורה כאן בארץ. וזה מתחיל אולי מהממשלה הזאת. אני אקח פה שאלה יותר, כאילו מדברים על כך שפתאום השמאל קיבל במה ועוד זה וזה, ואני אעלה את זה יותר לשאלה של מי המרוויחים הגדולים מהממשלה הזאת, כי העם נראה די מפסיד, לפחות לפי התגובות. אני אקח רגע ברשותכם, בטוויטר הפרטי שלי אתם יכולים ומוזמנים להיכנס אפילו להצביע שם. שאלתי שאלה, האם אתה מרוצה או את מרוצה מהרכב ומשרי הממשלה החדשה? 774 נו עד עכשיו, 77% מאוכזב מאוד.
אנשים מוכזבים מאוד, ואפשר להבין כל מה שקורה. בכלל, כל ה... לפני מי המרוויח, גם הגועל נפש הזה שיש בתוך הפוליטיקה. רפי פרץ, זה פה פעם שם. אגב, אני חושב שכן צריך להיכנס, כן? הימינה צריכה להיכנס. אבל כל ה... איך אמרת? לימון? זה לא לימון. כן. זה לא היה כבוש. תראה, רפי פרץ, אם כבר אנחנו ממשיך בענייני הלימון, כבש את הקריירה שלו לגמרי, הקריירה הפוליטית שלו, כי הוא גם... עוד לא החלה וכבר... לא החלה וכבר עלה עליה מחבש, לצערו הרב. זו דעתי. לגבי המרוויחים הגדולים מכל הדבר הזה שנקרא הממשלה החדשה שלנו, הממשלה ה-35, פנינה תמנו שטה, הייתה חברת כנסת נאמנה ביש עתיד, לא התקדמה שם לשום מקום, מרוויחה גדולה, אין ספק. מהדבר הזה, שרת העלייה והקליטה הבאה שלנו. יזהר שי, הכרת את השם הזה? הכרת מאי? אני מכיר, אבל רוב העם, כן, לא מכיר. רוב העם לא מכיר. אבל אגב, יש גם חברי כנסת בליכוד שרוב העם לא מכיר. צריך להגיד את האמת. זה לא קשור רק למרוויחים. נכון, אבל... אני מודה שפנה אליי, טוב, לא משנה. תראה, בסוף עברת דרך, בסוף עברת דרך. בלי להליב, בלי שמות, כן. אבל אותו חבר כנסת... אתה עצבני היום, אה? לא, אני ממש רגוע, אני לא עצבני. אתה? אני מתעצבן תוך כדי תוכנית, אני לא רואה בן אדם... אז כל חברי הכנסת... כן, אז יש כאלה שעכשיו זה מכן, ממש. רוב חברי הכנסת החדשים של כחול לבן, אני חושבת שהם המרוויחים הגדולים מהממשלה הזאת. טוב, אלה המרוויחים הגדולים. מאי, תשמעי, הולכים להיות לחברים מעניינים. בועז. כל האלה שאמרתם שהם שמאל חלש, עכשיו חברים שלך, חשבו, מי יושב לידך בכנסת, את יודעת? אני יושבת ליד חבריי מהליכוד. אני בצד של הליכוד. מהממורמרים או מהמבסוטים? מימיני ניר ברקת. שהוא הממורמר גם. חברת הכנסת קטי שטרית. אני מאחוריי כל שס, יש לי חברים מאוד טובים בחלק שלי. איימן עודה לא באזור שלך? לא, לא באזור שלך. לא באזור שלך. הוא דווקא יושב מאחורי, מאוד קרוב לראש הממשלה, מאחורי, שזה, אתה יודע, עניין, אתה יודע, רוצה לספר לך משהו על איימן עודה? היום אני מגיעה לכנסת, ואני רואה את איימן עודה מעוקב בכניסה, ואני מסתכלת מה קרה, ואני רואה שהוא הביא איזה פלקט, איזשהו שלט, ואומרים לו, למה הפלקט, למה זה? הוא אומר, זה רק ללשכה שלי, ואומרים לו, אבל שלא תכניס את זה, וזה וזה, ואני רואה שם את ההתנהלות, ובאותו רגע עלתה לי אותה סיטואציה של מה שהיה עם איימן עודה, כשהוא לקח את הפלאפון והצמיד אותו לפנים של ראש הממשלה. תראה, למה אני מספרת לך את זה? אני מספרת לך את זה כדי שתבין שלא משנה איזה ממשלה תקום ביום ראשון הקרוב, כל חברי הכנסת בליכוד נשארים נאמנים לאידיאולוגיה שלהם, לערכים שלהם, למה שהם מאמינים בו, לסיבה שבגללה הם נכנסו לכנסת ישראל, ולסיבה הכי חשובה שבזכותה שלחו אותם נבחרי, אנשים שהצביעו להם, אנחנו נבחרי ציבור. אני נכנסתי לכנסת כדי לשנות דברים שבאמת בוערים וכואבים בחברה הישראלית. מאי, עובדתית זה לא נכון. בסדר, רגע, חשוב לי כן להגיד את זה. בסדר, אנחנו בדיון. שנייה. את כרגע שמחה, וזה מובן, את חברת כנסת צעירה, אבל יושבת בבית גילה גמליאל, שלא קיבלה כרגע כלום. והיא, אגב, קידמה קשישים... את חברת ליכוד, נכון? לא רלוונטי כרגע. רלוונטי מאוד, את חברת ליכוד? רגע, אני רוצה... כן רלוונטי, למה לא רלוונטי? מאוד רלוונטי. לא, אבל אני רוצה לעשות סדר. אם את חברת ליכוד... לא, אני... רגע, יש הרבה שעשו... בואו נעשה את הדברים על השולחן. יש הרבה שעשו ולא מקבלים כלום. יש כאלה שלא הכרנו אותם בכלל והולכים להיות שרים. כן. צריך לומר את האמת, זו ממשלה שנבחרי הציבור לא, רובם לא בחרו בה. בועז. צריך, אגב, גם משמאל וגם מימין, שנייה. וגם ליאל וכל אלה שאת מזכירה, בסדר. יש חברי כנסת חדשים, אגב, כן, שעשו הרבה יותר מסתרים ומאחרים. סתם דוגמה. בקומה הקודם שלהם. סתם דוגמה, שלמה קרי. בא, בום, טרח, מכתבים, בלגן, אם הוא נלחם בנושא מנדלבליט, מה שכמעט אף אחד לא עושה. גם מאי גולן נלחמת. אני יודע עוד דברים ש... וחוקים ודברים שהיא עובדת, ואני מניח שלא קיבל טלפון מראש הממשלה, ואני מניח שגם, אני לא יודע, שגם קרי אולי לא קיבל טלפון, ויש עוד אחרים שמגיע להם. נכון. אגב, אם נדבר על מגיע, מי שהכי מגיע לו, ולא יעזור שום דבר, עכשיו לא משנה, עשה או לא עשה, אבל מי שהכי מגיע לו, זה מי שהובטח לו, להיות שר האוצר, כהבטחת בחירות, ניר ברקת, נכון. כלום. גם להביא דיכטר הובטח, זה... ולא רק זה מקום עשירי בליכוד. אז אני אומר, זה דבר שהוא לא הגיוני בכמות כזאת של מנדטים שיש לך 36, לא הגיוני, ולכן רבים מאוכזבים. אבל, בואו רגע נשים את מילת המפתח על השולחן, אנחנו מדברים על קוסם פוליטי בשם נתניהו, ראש הממשלה בנימין נתניהו, אנחנו לא יודעים מה הוא מתכנן, העובדה הכי גדולה, וגם הדבר הכי מרתיח שיש, שיש חוסר אמון
בין גנץ לנתניהו הרבה יותר מאשר יש חוסר אמון בין נתניהו למנדלבליט. אבל אתה יודע מה מדהים? גנץ שמושך את ההתפטרות, אומר, בטח הוא הולך לעשות לי תרגיל. בועז. איזו ממשלת קומבינה שאחד לא מאמין לשני. למה שאנחנו נאמין לכם, חברי הכנסת? אתם לא מאמינים... ראש ממשלה וזה שאמור להחליף אותו, שהוא שר ביטחון עכשיו הולך להיות, אתם לא מאמינים אחד לשני. איך אתם רוצים לנהל את המדינה הזאת? למה שאנחנו נאמין לכם? חברים, צריך לשים את השולחן, זו ממשלה בדיחה. זו ממשלת בדיחה, זה אנשים בדיחה, הכל שם בדיחה. טוב, תן להגיב קודם כל, בבקשה תני לי לסיים את מה שאני רוצה להגיד, ואחרי זה תגידי מה שאת רוצה. קודם כל בוא נציין את הזבובים שמסתובבים פה בזה, יש סיבה שאנחנו עושים ככה עם הידיים. בוא, אז אתה מקשיב לי. זבובים, זה לא שאתה סתם עושה עם הידיים. יש זבובים באולפן, חברים. אולי את רוצה לספר גם שיש חוטים מתחת לשולחן, מה עכשיו וכן. צריך לדעת למה אתה עושה ככה עם היד. יש גם טישו על השולחן. אני עוזר לך שאיתו למה אתה עושה עם היד. אני לא עושה עם היד, נו, כן. הבנתי, אני עושה. אני רוצה להגיב משהו, תראו. בועז, זה ברור לי שאתה לא מרוצה מהממשלה הזאת. אני אמרתי לך שזו גם לא הייתה ממשלת החלומות שלי, ולא של אף אחד ממחנה הימין. אבל אתם מבינים את המשמעות של ממשלת אחדות? כאילו, זה לא משהו שאנחנו יכולים לבוא ולדרוש יותר מהצד השני. ממשלת אחדות של ממשלה... אבל אתה יכול לשבת פה זכוכה ולהיות שמחה כשיש אנשים ש... שנייה, תני לה לסיים. אני לא אפרט לך שדיברת. תני לי לסיים את העניין שלי, את כל הזמן מוציאה אותי מהנקודה. ממשלה פריטטית, במובן של ממשלה שבה מאחדים את העם, מאחדים שני גושים, שנכון, יש חוסר אמון ביניהם, נכון, הייתה מערכת בחירות שלישית במספר, בוא נזכיר, שהייתה קשה מאוד, משוסעת מאוד, מפלגת, פוצעת, נכון, אין אמון, רגע, בוא, אז אין אמון. שנייה, שנייה, אני עוצר אותה. שנייה, מה, אני רוצה רגע להתקן משהו חשוב, לפני הכל, בנושא של לוחם צהל, ש... פגעו בקבר ובמקום הזה, אני רוצה לתת לכם כאן בפרסום ראשון באולפן הפתוח פרטים על הנושא הזה. תודה גם להלל ביטון רוזן שלנו שמסייע בעדכונים האלה. למעשה מה שנפגע שם באזור הקבר, כך המידע הראשוני שאנחנו מקבלים, הנושא של הפרחים שם שרק אחרי הלוויה שהיו הזיזו אותם, את האפר במקום, לא מדובר בחפירה רצינית או משהו כזה כמשתמע מפני הדברים האלה, וגם כיוון ראשוני שאנחנו מקבלים כאן, שוב, זה ללא עדיין תגובה של דובר צהל, אנחנו כבר ניקח אותה במהלך השידור, תנסו שם חברים בקונטרול להשיג תגובה של דובר צהל למה שאני אומר כעת, הכיוון החקירה הראשוני ממה שאנחנו מקבלים, ככל הנראה מדובר, ייתכן שמדובר באדם תימעוני, זה כיוון החקירה הראשוני, לא של בני מיעוטים, והכיוון הזה, שוב, אני אומר את זה בהסתייגות, זה המידע הראשוני שאנחנו מקבלים. לא בוצעה שם חפירה, הזיזו שם את האפר, עוד כמה דברים שנעשו, אבל הכיוון הוא אולי תימוני, זה על סמך איזה מידע ראשוני, אנחנו כבר ניקח תגובה דובר צהל, גם לא נרחיב הרבה מעבר לעניין הזה, שוב, אנחנו מדברים על לוחם צהל, חלל צהל, שנתן את נשמתו כדי שאנחנו כאן נוכל לדבר באולפן הזה. צריך לומר את הדברים, לשים אותם על השולחן. כולנו תקווה שיגמר הסיפור הזה כמה שיותר מהר. בכל מקרה שוב חברים, הכיוונים שמדובר בתימעוני, שוב, לא סופי, לא ודאי, אנחנו כבר ננסה להביא תגובת דובר צהל בעניין הזה. כן, רציתם להוסיף. ראיתי גם את תגובת זקה ששולחים על המעשה הקשה. כל פגיעה היא קשה, כמובן, כל הדברים האלה. אבל הנה, אנחנו רואים את תגובת זקה על המסך. זו תגובת זקה. אני לא אקרא אותה מרחוק, כי אני לא רואה מרחוק, אבל אני יכול לקרוא לכם את התגובה כאן של זקה, שנייה אחת. מביאים שוב, בזקה מביאים שוב... אכזבה קשה מהפגיעה הזאת בקבר והכל, אבל אני רוצה רק לומר שוב, לפי המידע הראשוני שלנו, ואני אומר, אני רואה גם את הזעזוע של זקה והזעזוע של כולנו, בכלל ההתקרבות שם לחלקה, ואני אומר את זה בזהירות רבה, ייתכן או נבדק מידע שייתכן ומדובר בתימעוני. שוב, אנחנו לא אומרים את זה בצורה מלאה, אבל הזוי שאנחנו בכלל צריכים להתעסק בזה, עוד היה, זה פשוט הזוי. זה הזוי, ואני כבר הפלגתי במחשבות, מחר יום הנכבה,
כן, כן, זה בדיוק, זה בדיוק מה שכולנו עושים. כן. טוב. אגב, זה קרה גם עם החיילת, הטייסת הקרבית, אני לא זוכרת את השם המדויק, ששם היה תימוני שכל הזמן בא וחיבל בקבר שלה, והמשפחה נאלצה להתמודד איתו שנים ארוכות. יש איזושהי בעיה עם אנשים תימונים שרואים את הסיפורים האלה בתקשורת, וחשים צורך לבוא ולעשות כל מיני דברים מזוויים. כן, תעלו לנו את הלל ביטון רוזן על הקו, שיעדכן קצת בעניין הזה יותר, אם יש קצת יותר פרטים, הוא בודק כרגע את העניין הזה. אנחנו רוצים בהחלט לעדכן. כמובן שהתגובות כמו רחל אסידו ואחרים, תימוני לא מאמינה וכולי. שוב, אנחנו לא יודעים את המידע באופן סופי ורשמי, אבל זה דבר שאנחנו בודקים אותו. שוב, ייתכן שמדובר באדם תימוני, זה המידע שנבדק. רונית אסולין כותבת, מעניין שתימוני הולך דווקא על קבר של לוחם. שוב, אנחנו לא אומרים את זה בצורה מפורשת, מידע שאנחנו מקבלים כאן לאולפן הפתוח, ואנחנו בודקים אותו. אנחנו רוצים להפסקה קלה, ומיד נשוב. אולפן הפתוח, חזרנו. נמצא איתנו הלל ביטון רוזן על הקו? איתנו. הלל ביטון רוזן. לא על הקו. טוב, עוד מעט תהיה איתנו. מצטרף אלינו חיים בלייכר, עורך דין, ארגון חוננו. ערב טוב. תשמע, אני רוצה קודם כל להראות, לפני שאנחנו מתחילים לדבר על הנושא החשוב הזה, אנחנו נאבקים כאן, אני נאבק, שנים בנושא של טרור האבנים. אתם עכשיו לוקחים איזה עוד צעד בנושא הזה. בואו נראה רגע סרטון שלכם בעניין ומיד נדבר על זה. זריקות אבנים, בואו נדבר על זה. כחצי מיליון תושבי יהודה ושומרון נוסעים בכבישים כל יום מהבית לעבודה, מהעבודה לבית, וחוששים להיות חלק מהסטטיסטיקה המחרידה של טרור האבנים. רק בשנת 2017 דווחו לצה"ל על כ-6,000 אירועים של השלכת אבנים ובקבוקי תבערה על רכבים בכבישי יהודה ושומרון. רק כ-15% מכלל האירועים הגיעו לכדי הגשת כתב אישום בבתי המשפט. כשילד ערבי קם בבוקר והולך לכסח רכב של יהודי באבנים, הוא לא חושש שיחפשו אותו, לא יעצרו אותו, לא יחקרו אותו, ובטח שלא יעמידו אותו לדין. אז מה עושים? מובילים שינוי, דורשים אכיפה. חטפתם אבן או בקבוק תבערה, חייגו למוקד הביטחוני. רשמו בזיכרונכם והנייר את כל הממצאים מהאירוע. מיקום מדויק, מאיזה כיוון הגיעו המחבלים, לאן נמלטו, צבעי בגדים של המחבלים, נסו לאתר מצלמות אבטחה בסביבה, מצלמות רכב, וכל מה שיוכל לעזור למשטרה להגיע למחבלים. אם נשארתם בזירה, דאגו לאסוף ממצאים רלוונטיים. קשו עם כל זה בהקדם לתחנת המשטרה הקרובה, מסרו תלונה מסודרת עם כל הפרטים שברשותכם. כעת, תנו אלינו ואנחנו נדאג לבצע מעקב מסודר אחרי התלונה שהגשתם במשטרה. יוצאים מהאדישות ולוקחים אחריות על הביטחון שלנו, עושים סוף לטרור האבנים. טוב, מיד נהיה עם הנושא הזה של טרור האבנים. הלל ביטון רוזן מצטרף אלינו על הקו. ערב טוב, הלל. ערב טוב, ברוך שלום. בסדר, מידע שנתת לנו קודם, פרסמנו אותו כאן, כבר תוסיף פרטים, אבל גם ממה שאני מבין כרגע מהאנשים שאנחנו מדברים איתם, מתכתבים איתם כאן במהלך השידור, נבדקו, החלו לבדוק מצלמות אבטחה, ככל הנראה מדברים על אדם שהוא תימוני, כפי שהעברת לנו כאן לראשונה. כן, כן, אז באמת דיברנו... שוב, ובזהירות, מה שאנחנו יכולים לדבר, בהתאם למה שאפשר, כן. כמובן. אז כמובן, תרם עליתי על הקו, כמובן דיברתי עם הגורמים הרלוונטיים. מה שכרגע מותר לפרסום ולדווח, כיוון החקירה אינו לאומני. יתרה מכך, קבר החייל, למעשה יותר הושחק מאשר חלילה מישהו ניסה לחפור לתוכו, וכיוון החקירה המסתמן כעת הוא חולה נפש, ככל הנראה מאחד מבתי החולים הסמוכים לבית העלמין, ויתרה מכך אנחנו לא יכולים להרחיב בשעה זו, רק נתן ששוטרי משטרת ישראל ביחד עם המשטרה הצבאית עושים מלאכתם ועובדים כעת על מנת לפענח את המקרה המזעזע הזה. כן, טוב, כאמור, הנושא הזה נבדק. הלל ביטון רוזן, אני מאוד מודה לך, תודה רבה, אם יהיו עוד פרטים, תשוב אלינו, אנחנו בודקים את זה גם מול דובר צהל, אבל שוב, כאן במהלך הפסקה, ושוחחנו עם הגורמים השונים,
הכיוון הוא אדם מאוער בנפשו, יש גם מצלמות הבטחה שם באזור הזה, אבל מאוער, לא מאוער, מעשה שהוא קשה מאוד. אני חוזר אליך, עורך דין חיים בלייכר, על הנושא של טרור האבנים, ואתם באים הפעם ומדברים על פרויקט לעצור את הטרור הזה. שום פרויקט לא יעצור אותו, אבל לנסות תמיד אנחנו יכולים. לפעמים זה גורם לכל מיני דברים. זוכרת המאבק האישי שלי לבד, צחקו עליי בעניין הזה, והיו כותבים תגובות ושמאל והכל על נושא של הרכבת הקלה בירושלים. ישבתי להם כאן כמו עלוקה במשך תקופה של שנתיים, שלוש שנים, ובסוף השר דודי אמסלם, עוד אחד אגב שמגיע לו תפקיד, בטח ירושלים, זה איש של ירושלים שעושה הרבה פרויקטים על ירושלים, הזמין אותי לדיון בכנסת, בסוף ישבתי גם עם ארדן, נראה לי תוכנית שהם עושים, חיסלו את טרור האבנים ברכבת הקלה, רק בגלל התקשורת, רק בגלל 04, 04 בעניין הזה זה היה, שום סיבה אחרת לא, מוטיבציה לא הייתה להם, צריך לומר. אותו דבר אנחנו עם טרור האבנים המטורף הזה, ובואו תרחיב לנו על הפרויקט הזה. כן, אנחנו בעצם לקחנו קצת קדימה את הסיפור, אני אסביר. בישראל הקטנה, בדרך כלל שיש אירוע פלילי או כל אירוע אחר, אז המשטרה מקבלת תלונה וממשיכה לחקור את האירוע, בתקווה. ומנסים לאתר את החשוד בכל מיני דרכים. ביהודה ושומרון מה שקורה, שרואה זריקות אבנים, אין נגדם אכיפה כמעט בכלל. יש נגדם ניסיון למנוע אותם, יש מערבים לפעמים של הצבא, ככל שיש לחץ שיהיה פעילות צבאית במקום. אבל אחרי שהאירוע נגמר, זהו, שכחו מהאירוע, אף אחד לא זוכר שהיה אירוע כזה, ואף אחד לא ינסה גם למצוא את האירוע. כי הצבא תפקידו להגן על ביטחון ולמנוע, הוא לא עסק בדרך כלל באכיפה, והמשטרה ביהודה ושומרון הרבה פעמים לא מעסיקה את עצמה בלחפש את, כן. את הפושעים. אני יכול להגיד לך בדבר אחד ומידיעה, כי אני מתעסק בזה באמת יום-יום, לצערי אני צריך להתעסק בזה יום-יום, בתקופה של הרמטכ"ל אביב כוכבי, אני אומר את זה חד משמעית, יש 80% בערך פעילות יותר גדולה לפגיעה במיידי אבנים, מאשר הייתה טרם שהוא נכנס לתפקיד. לא בגלל בנט, צריך לשים את הדברים על השולחן, בגלל כוכבי, פעילות של כוכבי, ששוכבים הערבים במקומות מסוימים, אנחנו לא נציין אפילו איפה, אני מכיר חלק, מביאים ליותר עצורים, וכולל ירי ופגיעות, לא תמיד זה מתפרסם, צהל עושה יותר עבודה, אבל זה לא עוזר שום דבר. אתה יודע, אתמול הזכרתי כאן בתוכנית, לפני 4 שנים ו3 חודשים, פברואר 16, נכנסים מחבלים לבית הכנסת בקרמי צור, לוקחים את ספרי הקודש במערום, יש להם זמן, מבעירים את הכל, מי הנשיא ומטה, כולם מגנים, ימוצא איתם הדין, חקירה לא נפתחה. ואתם עובדים על כולנו אותו דבר בטרור, אבל אני יש DNA מפוזר בכל האזור. עכשיו, מה השלב הבא? מה כן אפשר לעשות? אז אנחנו דורשים שמעבר לפעולות מניעה של צה"ל, שהיא ברוכה, אנחנו מקווים שתתגבר, כמו שאמרת, ושגם הוראות פתיחה באש כמובן צריכים, זה אבן ניסיון רצח לכל דבר. יש הרבה מה לדבר על זה, אבל אנחנו בתחום שלנו, בתחום המשפטי, אנחנו לא דורשים רק מניעה, אנחנו דורשים גם אכיפה. מחבל שעצב וזרק אבנים, צריך לקבל עונש. כי זה הדרך גם למגר את זה. ברגע שמחבל יודע שירדפו אחריו ויגיעו אליו לבית, אחרי שהוא ביצע פשע של זריקת אבנים, אז הוא יחשוב פעמיים. ואם לא יחשוב פעמיים בפעם הזה, אז החברים שלו יחשבו פעמיים, כפי שקורה למחבלים בתחומים אחרים, שהם יודעים ש... כן, זה מצוין. היום גם פלסטינים וגם אבו מאזן, והאמת גם בעולם, באירופה ובארצות הברית, רואים בזריקת אבן כפעילות לגיטימית. לא, וזה פעילות טרור לכל דבר, זה הורג. אז מעבר לאכיפה שזה מצוין... אני מבטיח לך שאם יזרקו על חייל אמריקאי אבן, מסננת הוא יהיה מי שזורק. נכון, אבל... או רוסי. אנחנו פה פריירים. אנחנו באמת פריירים וצריך לקדם את זה, אבל גם את ההסברה של זה, באירופה ובארצות הברית. אז אני אסביר, אז מה שקורה זה שאנחנו בעצם אומרים... כאילו, מבחינת זה שהם מבקרים את ישראל, על זה שאנחנו... אבל אני אגיד לך משהו. תשמע, אתה יודע, לפעילות צריכים חברי כנסת. הנה, יש לך פה אחת שהיא לא רואה ממטר. אני אומר לך את האמת, זה לא שאני מפרגן, לא מפרגן, היום היא לא פרגנה לי כל כך פה, אבל אני מפרגן לה. אני כל הזמן מפרגן. הצעת חוק, תעשו משהו בעניין הזה, ואפשר לתקוף את זה בנושא הזה. תפעילו. אנחנו מסכימים. אני לא רוצה להפריע לו, אני אגיד במשפט. הרגוע היום.
אני לא רוצה להפריע, אומר דברים חשובים. משפט אני אגיד, כי באמת אתה אומר דברים חשובים. אני ראיתי את היוזמה הזאת של חוננו, קודם כל חוננו ארגון מדהים, שעושה עבודת קודש, באמת, אחד הארגונים החשובים והקריטיים ביותר, אני מכירה אותם כמעט עשור, שהם עוזרים לי במאבק אל מול ההסתננות הבלתי חוקית, עוזרים לאנשים שלא היה להם איך להתמודד מול פעילי שמאל קיצוני שסבלו, גם מפעילי שמאל וגם ממסתננים בלתי חוקיים שפשעו כנגדם. ארגון חוננו עושה המון דברים מדהימים, אני באמת מצדיעה לכם, שפו, זה דבר ראשון. יוזמה מבורכת במה שקורה היום עם האבן הזאת, אני חושבת שזה קמפיין שאני אישית מאוד ארצה לקדם, וכמובן, כפי שאמרתי בתחילת התוכנית לפני שבאת, אני לא יודעת אם שמעת, שבמש בעקבות גם הפיגוע שקרה השבוע, חשוב לקדם חקיקה שתשנה את נועל פתיחה באש, במיוחד בנושא של בקטבים ואבנים. טוב, צריך, יש עוד משהו שאפשר לעשות, כן, חוץ אנחנו... תראה, אני חושב שללכת ולרדוף אחריהם ולהביא אותם, מביאים הרבה מהם. כל יום יש מעצרים. כל יום. כן, אבל אין אנישה מספקת, וזו הבעיה. ירי. מסכימה? ירי. מסכימה? אבן חיסלה, רצחה השבוע לוחם. נכון. רצחה ילדה. כל פעם... והשאירה הרבה הזה... נכים ופגועים ופצועים. זה אותו דבר כמו לוחם לוברסקי, זכרו לברכה. אותו דבר. הפלטה, אוהב, זה לא משנה. טרור לבנים. זה שהם יודעים שהם יכולים לזרוק בלי שיעשו להם משהו, מה אכפת להם שירדפו אחריהם? מקבל תנאים של בית מלון פה. מה אכפת להם? צריך שכדור ירדוף אחריו. כדור. דרך אגב, מישהו אומר צריך לשנות את חוקי הנועל פתיחה באש. חבר'ה, אתם מתבלבלים. בהוראות פתיחה באש זה כתוב. גם היום, לא שינו. פשוט לא נותנים להם לבצע את הוראות הפתיחה באש הכתובות. שחייל מגיע לפעילות, הוא מקבל גם איזה פנקס. אולי פעם אני אראה לכם, חיילי מילואים בכלל מקבלים פנקס, מה מותר, מה אסור. התחרפנו פה, התחרפנו. מה זה מה מותר, מה אסור? יש מחבל, הלוחם, רגע, רגע, אני יוציא את הפנקס. מה קורה פה? באמת אני צריך להביא את הדבר הזה שמקבלים חיילי מילואים. קיבלתי טלפון לא מזמן, הקריאו לי את זה. אין, אנחנו איבדנו, לא איבדנו. אין לנו. זה פשוט אין לנו, זה לא שאיבדנו, זה היה פעם. אין לנו כבר הרבה שנים חוט שדרה, אין לנו. אני אוסיף, פשוטכם, כמה דברים שכן חשוב להגיד. זה מאבק שצריך להיות בהרבה רבדים. כמובן שצריך לתת גיבוי לחיילים שיורים, או גם לאזרחים כמובן. לא יכול להיות שכל אזרח שחשב להצביע על הנשק, שלושה רחימו לו את הנשק ויפחדו. יש הרבה מה לעשות בכל תחום, וזה משהו שצריך לבוא ביחד. אם יחקרו כל אבן כפשיעה, ויגיעו למיצוי דין, ואנחנו אחר כך כשאנחנו מגיעים לבתי משפט הצבאיים, שזורקי אבנים, אנחנו מנסים להבין שיש מפגעי עבירה, וגם שהאבנים יתייחסו כל פיגוע, זה מכלול שלם, אנחנו כבר פועלים ברבדים של חלק מהמכלולים האלה, אבל אנחנו ראינו שיש בעיה מאוד קשה, גם אחרי כל המכלולים האלה, שבשטח בכלל אין ניסיון לחתור למגע לזורקי אבנים, במובן הכי בסיסי של צדק, שמי שזרק אבנים מגיע לאונצ'ו. אז אולי נגיד את זה יותר פשוט. שזה האלף בית. לא שיחקרו את זה כמו פשיעה, כי בסדר, יחקרו כמו פשיעה. הם צריכים שאותה יחידה, שמחפשת את היהודים שקשקשו אולי, אולי, באיזה כפר, כמו השבוע, שנכנסים פתאום, המשטרה מוציאה הודעה לתקשורת, אם אתה נמצא אותה, אני חייב להראות את זה, מוציאה הודעה לתקשורת, כוחות משטרה בסיוע צהל, מתארגנים להיכנס לכפר שבו רוססו כתובות. למה הם לא מתארגנים להיכנס לאלפבור? למה לא לפואר? למה הם לא מתארגנים להיכנס לחברון? למה הם לא מתארגנים להיכנס למקומות אחרים שזורקים אבנים? למה? היום היו פיגועי אבנים. בואו ניקח את היום, היום, היום. סליחה שאני מתעצבן מזה. הנה, אמרת שאני לא מתעצבן, כן מתעצבן. יש דברים שבאמת מעצבנים אותנו. הנה, היה הודעה של הצלה יוש, 10:31, לא מזמן. אבנים לעבר אוטובוס דרומית לצומת עתי, נזק נגרם לאוטובוס. איפה אתם, שלומית, יקירתי הדוברת שמוציאה הודעות מהמשטרה, ממחוז שי, נכנסים לכפר עם הצבא על מידי אבנים. למה אתם לא נכנסים שם לכפר ליד צומת עמוס, ליד מעלה עמוס, צומת עתי, למה לא? למה אתם לא נכנסים? אבן על אוטובוס, היה פוגע בנהג, הופך את האוטובוס, הורג את כולם. לא אכפת לכם כלום. למה? לא אכפת לכם. למה לא אכפת לכם? נזכיר. כי אתם צריכים הרבה כוח אדם להפגנות השמאל, אתם דפוסים, אין מספיק כוח אדם, נכון? זה פשוט, אתם פשוט משקרים אותנו, אתם לא, אתם יודעים מה? אתם לא מבצעים את העבודה שלכם, בואו נשים את הדברים על השולחן, לא משקרים, כן משקרים, לא מבצעים את העבודה שלהם,
בעם היהודי, במדינת היהודים. אני אגיד רק משהו אחד. כן, חצי מילה. אני רוצה שישקיעו את אותם משאבים שמשקיעים בימ"ר, שפועל נגד יהודים, שישקיעו אותם בימ"ר שיתפוס זורקי אבנים, אבל שלא יהיה אותם. אני אגיד את זה, אין להם הרבה הצלחות. אומר את זה בצורה לא יפה, תמשיך לרצות. עורך דין חיים בלייכר, ארגון חוננו, תודה רבה. הפסקה קלה, מיד מיד אנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו רגע שנעבור, לפני שנעבור לנושא הבא, אני רוצה שתראו רגע את ההודעה שהמשטרה הוציאה אתמול, הנה מה שהבטחתי לכם קודם, אתמול בשמונה ודקה, זו ההודעה, מה למה אתם מראים לי את חמל, מה קשור אלינו חמל, תורידו את ההודעה, נשלח לכם את ההודעה בצורה יותר מסודרת, לא משנה, המשטרה הוציאה הודעה אתמול, הבוקר התקבל דיווח במוקד המשטרה, כי על מספר מבנים בכפר ביטין, הוססו כתובות גרפיטי, כוחות משטרה בסיוע כוחות צהל, מתארגנים לכניסה לכפר, לאיסוף ממצאים. אתם מבינים? בואו נקרא לכם את זה שוב. הבוקר התקבל דיווח במוקד המשטרה כי על מספר מבנים בכפר ביטין הוססו כתובות גרפיטי, כוחות משטרה בסיוע כוחות צהל מתארגנים לכניסה לכפר לאיסוף ממצאים. עכשיו הם עייפים מהפעילות הזאת, אז הם לא הולכים עכשיו ליד צומת התי, ליד מעלה עמוס, שהאוטובוס שם חטף אבן. לא כתובת, אבן במטרה לרצוח את האוטובוס, את הנהג ואת הנוסעים. אין הודעה, אף אחד לא יודע, לא מתארגנים, לא נכנסים. רגע, אתם חושבים שזה רק זה? יש טרור מושתק כל יום, כל יום. לפחות 12 פיגועי טרור היו ב-24 שעות האחרונות. לפחות 12, זה שמש בדקתי עד לשעה 7. לאף אחד המשטרה לא הוציאה הודעה. לאף אחד מעשרות אלפי מקרים לאורך שנים, משטרת ישראל לא הוציאה הודעה. אבל אין קשקוש אחד בטוש על קיר, שמשטרת ישראל לא הוציאה הודעה כדי שכולם ידעו, כן? שבכל העולם ידעו שיהודים הם טרוריסטים. זו עבודה של משטרת ישראל או של אף אחד אחר. ואז פונים לצהל, בואו תעזרו לנו להיכנס לכפר, אנחנו לא יכולים להיכנס לבד. אבל שגונבים לכם את הרכב או את האופנוע, כמו שלקחו לארי קינג בירושלים, כשהתקשר להגיש תלונה במשטרה, לא יביאו את צהל להיכנס לכפר, אנחנו לא יכולים להיכנס. לא, אנחנו נכנסים רק בקשקוש עם טוש. זה משטרת ישראל. קשקוש עם טוש, יאללה צהל באים. הבנתם? ככה זה עובד. ככה זה עובד. שמאל קיצוני. לא צריך לדבר על מנדלבליט או על הפגנות שאוכפים לו. זו התשובה. לא צריך, זה קיים שנים. זו התשובה. 8 בבוקר, הודעה ראשונה של המשטרה, תדעו לכם. יהודים קשקשו ואנחנו נכנסים עם צהל עכשיו. בגלל היהודים האלה. אבל אבנים מותר לזרוק עליהם, בחסות המשטרה. ככה אתם עובדים. מאי גולן, מה עושים עם זה? כנסת ישראל, שמישהו יתעורר. מה אנחנו צריכים באמת את כל ה... עזבי, כל המינויים האלה, שר כדורגל, שר כדורסל, שר מסעדה, שר תחינה. מה אנחנו צריכים? באמת, אני מדבר עכשיו ברצינות. למה אנחנו צריכים את השטויות האלה? אם אף אחד לא מטפל בנושאים הרגילים של הצלת חיים. לא מטפלים שנים, זה לא מעניין אתכם, אף אחד בכנסת. בועז. זה לא מעניין, בוא, דיבורים, דברים כולם, זה לא מעניין אף אחד. לא נכון להגיד. מי ראש הממשלה ומטה, לא מעניין אף אחד. לא נכון להגיד שזה לא מעניין, אתה יודע את זה שזה לא נכון להגיד, זה מעניין הרבה מאוד חברי כנסת. יש פער בין היכולת לעשות לבין היכולת שזה מעניין, ואתה צודק, אני מצדיקה אותך, אתה צודק. מישהו מחברי הכנסת כתב אי פעם מכתב למשטרת ישראל, לדוברות המשטרה, מדוע אתם מדבררים רק את האירועים האלה באופן קבוע, ואתם לא מוציאים שום הודעה על פיגועי אבנים? מדוע? אני הוצאתי את הדוח של המשטרה, אני מדבר על עשרות אלפים. תקשיבו טוב, זה לא המצאה. עשרות אלפים לאורך שנים. עשרות אלפי פיגועי טרור, הודעה אחת. אולי יוציאו פה ושם בירושלים, כי יוצאנו פושים, לא הייתה להם ברירה, רכבת קלה וזה. אבל כל יום הם לא מוצאים כלום. הנה, אוטובוס, חטף אבן. למה לא מוצאים? בועז, לפני שנבחרתי לכנסת, ישבתי איתך פה כמה שנים טובות, ודיברנו על הטרור המושתק. והייתי יושבת איתך ערב ערב ומקריאה את זה. ויוצאת חוצץ ומרותחת ומתעצבנת. עכשיו, בוא שנייה נפריד בין מה שדוברות המשטרה עושה, אוקיי? לבין מה שקורה בפועל. בפועל מנפחים את עניין הגרפיטי וכל ילד שלוקח איזה טוש ומקשקש לכדי טרור, ואני מסכימה איתך בצורה חד משמעית שזה מנופח, שזה יוצא מכל פרופורציה נורמלית, ושלעשות נוער שמקשקש טרוריסט זה דבר שהוא בושה. אין ספק. אבל אני רוצה להסביר משהו. בין מה שדוברות המשטרה מוציאה, לבין באמת, אתה יודע, מה שמטופל בפועל, יש פער ענק. מה זה אומר? באמת, משטרת ישראל לא מספיקה בכוחות שלה להגיע להמון המון מקרים של טרור מושתק כנגד יהודים. עכשיו,
אם אתה שואל אותי למה דוברות המשטרה מוציאה הודעות כאלה, וזה רק לעניות דעתי, על סמך דעתי בלבד. אני חושבת שאותה תקשורת שמנהלת מסע באמת ארוך של שנים של השמצה כנגד אנשי ההתיישבות, כנגד נוער הגבעות, ובאמת לחץ בלתי מתון, בלתי פוסק על המשטרה להראות כאילו הם במלחמה מסואבת ובלתי מפסקת נגד המתיישבים, זו התוצאה. ואני אומרת לך שיש לא מעט חברי כנסת בליכוד, כולל אותי, שנמצא את הדרך כדי לעצור את זה. לא יהיה עוד מסע דה-לגיטימציה כנגד נוער יהודי ובכלל נגד יהודים, כשבאותו זמן לא בעצם מטפלים בטרור אמיתי נגד יהודים, שאגב, בהרבה מקרים, והנה אני אומרת עכשיו משפט קשה, לא רוצים לטפל בו. לא רוצים לטפל בו, וזו בעיה שצריכה להיפטר, והיא תיפטר בו אז. אגב, משני צידי הכנסת, גם מצד הליכוד שנמצא, וגם מהצד השני, יש פה באמת מכנה משותף לפתור את העניין הזה. כן, רונית קופולוביץ' כותבת שלמה רק אני נלחם בזה. למה? למה? מה לעשות? מה אני יכול לעשות? באמת נלחם בזה הרבה שנים, ויש עיתונאים שכותבים לי כל הכבוד, כל הכבוד, אבל אני לא רואה לזה, לא מעניין אותם. אבל אם בשמאל משהו, וואו, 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 וואו. בסדר, טוב, פה ושם, עשיתי כתבות שחשפתי מתוכנת שירת הסירנה, מה קורה עם פיגועי אבנים, איזה כמויות מטורפות, אז קצת התעסקו בזה, אבל כותב לנו כאן, מי כותב לנו כאן? אמנון נגר, פשיטת רגל לאומית, הכל מושתק, לא רק הטרור המושתק. טוב, הוא גם כותב על חברי כנסת שלא כולם, שהרבה מהם לא עושים. אולי עושים, אבל לא עושים מספיק. בועז, חצי משפט. חצי משפט, זה, אין מה לעשות. זה גם קשור לאותו מאבק שאנחנו מנהלים ברשות השופטת שלקחה לעצמה יותר מדי סמכויות. זה זולג משם, מהפקידות למשטרה. אני קורא לך עכשיו, השר אוחנה, דבר ראשון, להתחיל לטפל בטרור האבנים. אני מוכן לתת את כל החומר, להראות בדיוק מה יש שם. וכשמבקשים הודעה, כשפעם פניתי לאגד, פניתי פעם לאגד, אני רוצה לדעת כמה אוטובוסים נפגעו בפיגועי אבנים. לא רצו לתת לי. אמרו, זה מידע, אתה לא, זה מידע שלא, אמיתי. דובר אגד אמר לי, אתה לא יכול לקבל את המידע הזה, תפנה לצבא. מה אתה אומר? עכשיו, מה זה תפנה לצבא? הצבא, מי שלא יודע דרך אגב, שב"כ לפעמים מפרסם כמה אבנים היו. אבל שב"כ מפרסם את האבנים שהתקבלו דיווחים בצבא, לא במשטרה. אין המידע בכלל שקרי, שתהיו בעניינים. כאילו, הוא לא שקרי, אבל הוא פחות מחלקי. אנשים לא יודעים את האמת. המידע שאתם רואים, כמה זה היה, זה לא כולל את הרוב. את הרוב זה לא כולל. זאת אומרת, זה אפילו לא 20, אפילו לא 20 אחוז ממה שיש. מאוד דומה להסתרת הפשיעה של המסתננים, אגב, שבמשך שנים לא רצו לשחרר לנו נתונים, עד שבאמת... בדיוק אותו דבר. עכשיו, כשאתה פונה לצבא, הצבא לא, זה משטרה. אתה פונה למשטרה, אמרו לך לצבא. הם פוחדים מהצד של עצמם באיזשהו מובן. פשוט, לדעתי, הדבר הראשון שצריך לעשות זה שינוי בהגדרות. כל עוד רואים בזה ניסיון לרצח, ולא פעולת טרור לא לגיטימית שמובילה לרצח, זה לא ייפטר בו, אז אנחנו נמשיך לצעוק. טוב, מה יש שקד, רואים שהכאב מדבר מגרונך, כבר אין לי גרון. צודק מיליון אחוז, תודה. עוד, כל מה מדברים פה גם, ארדן, כל הדברים האלה מסביב, חברים, צריך לטפל בזה, זה נושא של 50 שנה. זה לא נושא של ארדן, או אהרונוביץ', או אני יודע, זאת כבר מי היה במשרד הזה. ארונוביץ' היה מפכ"ל, כאילו, אני מדבר בתקופה של המפכ"לות. כן, זה עמוק, עמוק, עמוק הרבה יותר, והגיע הזמן לטפל בזה. לא עוזר, כל פעם אומרים, עד שמישהו ימות. אנשים מתים. אנשים מתים. ולא קורה שום דבר. טוב, אני רוצה רגע לעבור לעוד נושאים. בואו תראו את השאלה הבאה, את הנושא הבא החשוב של שלומי ריזל. בואו תראו לנו אותו על המסך. היי בוא, אז ערב טוב. סעיפים 368א' וב' לחוק העונשין קובעים מאסר של 6 חודשים על מי שעושה פעולה שעלולה להביא לידי המרת דתו של קטין או פונה אליו באופן ישיר כדי שימיר את דתו. יחד עם זאת, המשטרה סוגרת את כל התיקים בנושא שארגון יד לאחים מביא אליהם, למרות שמדובר בפניות עם הוכחות ברורות, שום דבר לא נעשה והתיקים נזהרים מחוסר עניין הציבור. השאלה היא למה? למה המשטרה מטטה את הנושא הכל כך חשוב הזה מתחת לשטיח ולא מטפלת בו ביד קשה? מיסיון! גם אצלך יש, את גרה באשדוד, לא? תראה, ממש לפני חודש, אפילו פחות, הכתבת התפרסמה מתי? לפני 3 שבועות אפילו. קראתי את זה, והגעתי הביתה להורים שלי, וראיתי איזשהו מסמך, שאני רק כמו מסמך, אתה יודע, שלכאורה אני רק כמו שחרדים מפיצים. קראתי את זה, זה היה מסמך של בית הלל, המיסיון, והייתי בהלם. ההורים שלי גרים בשכונה שהיא, די, נחשבת בין היוקרתיות בעיר, ועד לשם זה הגיע. כלומר, הם פשוט לא מתביישים. זה הפך להיות תופעה מטורפת.
כאילו, אין להם גבול, לא רואים בעיניים. טוב, יש גם חומרים של רפורמים, הזכרת בית הלל וזה, אבל, אבל יש חומרים של, של הנצרות ממש. עכשיו יש גם ערוץ בעוד בעניין הזה, מטורף לגמרי המיסיון, גם בעיר שלך, בכל מקום, תיבות דואר. העיר שלי מוצפת, תל אביב מוצפת, דרום תל אביב על אחת כמה וכמה, בגלל כל עירוב הקהילות, יש שם בעיה מאוד קשה של מיסיון, הבעיה שלנו יש ראש עיר, שבעיקר הדבר היחיד שהוא רואה זה הדת היהודית, ובא הוא מנסה להילחם, מיסיון בעיניו. לא מנסה, משהו, נלחם. נלחם. כן, במסורת בעיקר, לא, בדת. אתה יודע כן, למה אני אומרת מנסה? כי הוא לא יצליח. טוב, אנחנו עוד, זה פרויקט נוסף שאני לוקח כאן באולפן הפתוח, הנושא של המיסיון, מלחמת חורמה, אנחנו חייבים כולנו להירתם, תתחילו לשלוח חומרים, אתם מקבלים חומרים מהבית, מהתיבות דואר לשלוח לנו, בואו נראה עכשיו עוד טור חשוב לקראת המחאה במוצאי שבת בפתח תקווה, גיא לוי, הנה. היי בועז, אני חושב שאחרי כל מה שאנחנו רואים וכל מה שאנחנו שומעים בכל התקופה האחרונה, הגיע הזמן והגיע הרגע. הציבור הימני חייב להתעורר וחייב לצאת משנת החורף שלו. אנחנו לא יכולים להמשיך ולתת להם לקחת לנו את המדינה מתחת לידיים. אנחנו נגיע במוצאי שבת מול הבית של מנדלבליט בשעה 9 בכיכר גורן ונהיה שם עד שהוא יתפטר. אני שואל אותך, איפה כל הציבור שלנו בימין? טוב, שאלה טובה של גיא לוי ממארגני המחאה. יחד עם אבי סבן ועוד כמה אנשים שהמידן החשובה להם, הם שמים כסף מהכיס שלהם, תעזרו להם, גם תתרמו, יש עד סטארט בנושא הזה, במילה אחת, מחאת ימין, הימין, מה לעשות, לא מפגין בכמויות. נכון, יש פה... זה לא קשור לקורונה, נכון, גם לפני. נכון, אני רוצה להגיד שבתקופה שאני הייתי מארגנת הפגנות נונסטופ אל מול המאבק במסתננים, זה התחיל מ-5,000, זה ירד ל-1,000, זה ירד ל-500, ובסוף נשארנו 50 איש. עכשיו, אתה פותח את הרשתות, אתה עושה סקרים, ואתה רואה שדעת רוב הציבור, מעל 65% בציבור הישראלי, תומך בך, ולמרות זאת הוא לא יוצא למחות ולהפגין איתך ברחובות, יש בעיה בימין, הוא רדום, קצת מול הפייסבוק, הוא רדום מול הרשתות, הוא רדום מול הטלוויזיה, ואני רוצה, אני באמת משאירה מבט למצלמה, ואני אומרת פה, זה המאבק האולטימטיבי עכשיו, אנחנו עדים, אני אומרת את זה כבר לא מעט זמן, אני אומרת את זה כמעט עשור, והנה זה קורה. אנחנו עדים לסוג של הפיכה משפטית, יש ניסיון של הפיכה שמתרחשת אל מול עינינו, ואנחנו חייבים את זה לא לעצמנו, אלא לדור הבא של הילדים שלנו ושל הנכדים שלנו, להגיד שלא עמדנו בצד והסתכלנו. אני השבוע הלכתי למעל המחאה אל מול בית המשפט העליון של אנשים באמת באמת צדיקים שעומדים שם ומפגינים, ואני קוראת לכולם בועז לצאת, לעזור להם ולמחות איתם. טוב, חברים, מוצאי שבת, יש את המחאה החשובה הזאת, כיכר גורן, 9 בערב, גם אני אהיה שם, לימור, סמים יאן דרש, תהיה שם, שפטל יהיה שם, הרבה הרבה חברים, אלי ציפור יבוא גם כן וידבר בנושא. צריך לומר, זה, בניגוד למה שאתם חושבים, זה לא ליד הבית של שפטל, זה של שפטל אני אומר, של מנדלבליט, זה הלוואי, וזה היה הפוך האנשים, כן? זה הוא והוא, זה משהו אחר, כן. אוקיי. אבל זה בסמוך, אין, לא נותנים להפגין ליד הבית שלו, זה בסמוך, יכול לשמוע את הרמקולים, ואין קשר בין זה לבין ההודעות שהוא קיבל, רצינו גם לעסוק בזה, אבל לא הספקנו, אבל בכל מקרה שזה הודעות שאסור שישלחו, והודעות שכולנו צריכים לגנות לכל אחד, לא קשור אליו, גם אליי שולחים דברים כאלה מטורפים, אסור, אסור לתת לזה יד. לכולם. אבל... מוצאי שבת, 9, החל מ-9 עד 11 לפחות, תבואו, יהיו שם המון, המון, המון אנשים שבאים למחאה הזאת. חשוב שאנחנו כולנו נדבר לא רק במקלדת בבית, גם נבוא לשטח. אני מגיע מקריית אתא לפתח תקווה, שעה ורבע, שעה וחצי נסיעה. אין מה לעשות, על חשבון החופש שלנו, הזמן הזה, אנחנו באים להילחם על ארץ ישראל. אין לנו מה לעשות. חברת הכנסת מאי גולן, תודה רבה. תודה רבה, תודה לך. הנה, עכשיו אני רגוע. הרגעתי, הודעה שחר. תודה רבה, תודה רבה גם לכם חברים יקרים, כרגיל ביום חמישי, תודה רבה לכם חיילי צהל היקרים שעובדים מסביב לשעון כדי שאנחנו נוכל לחיות כאן בשקט. מודים לכם מקרב לב, תמיד תמיד מחבקים ואוהבים אתכם, לא שוכחים אתכם לרגע. בלעדיכם, הכל היה נראה אחרת. לילה טוב, המשך צפייה מנה מירושלים, בירתנו הנצחית ושבת שלום.